מילנדיטו טנגו, ארצות הברית, ארבעה חלקים, שניים דומים. אנחנו מתחילים באחיזת בנג'ו, מותניים ימניות קרובות, הבן טיפה במרכז, רגליים כמובן חיצ... בן מתחיל בשמאל קדימה בבין, רק להסתכל 16 ספירות הראשונות. לאט, לאט, הבנות מסתובבות אל הבת לבן. לאט, לאחור, קדימה לאט, צעדת הריקוד הצידה ונקודה, בת פונה לכיוון ההתקדמות בחלק השני. שוב, שימו לב לספירה. שתי הצעדות ראשונות בקצב איתי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב של הבת אל הבת אל הבן. ספירות מהירות. אחת ושתיים. אל הבן לאט שתי ספירות, אל הבת שתי ספירות, צעדת הריקוד הצידה ונקודה ברגל חיצונית, כשהבת פונה לכיוון ההתקדמות לחלק השני. בואו נעשה את זה פעם אחת, ובאת עם הגב לכיוון ההתקדמות. שמאל בן, ולך, שתיים, סיבוב הבת, אל הבת, אל הבן, לאט, לאט, צעדת הריקוד הבת פונה. חלק שני, שימו לב, שוב, רגליים חיצוניות, שתי צעדות איטיות, הבן בשמאל לאחור, מוביל את הבת קדימה, אחת, שתיים נקודה ושהייה בארבע. אותו דבר בדיוק לצד שני. לך, שתיים, בין לאחור, שתיים נקודה. פעם אחת נעשה את זה לשני הכיוונים רצוף, ולאט, לאט, סיבוב נגד כיוון השעון, ולאט, לאט, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שהייה. החלק השלישי וריאציה לראשון, כשהסיבוב הוא של שנינו, לא של הבת. בדיוק אותו דבר, רק להסתכל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ביחד שתיים אל הבת, אל הבן, וסיום כמובן כמו בחלק הראשון, בדיוק, ושוב הבת מסיימת עם הפנים לכיוון ההתקדמות. בואו נעשה את זה. ביחד הסיבוב, אנחנו מתחילים כשהבת עם הקדימה. וחיצונית, שתיים, לחת שתיים, אל הבת, אל הבן. לאט, לאט, צעדת הריקוד הבת פונה, שימו לב לסיום. צעד אחד בחיצונית, רוק, קדימה, שתיים, שלוש. הרגל שמאל על הקרקע נגרד בשלוש ספירות בחלוקה שווה. אחת, שתיים, שלוש, שלוש סיכול חיתוך לאחור. אחת, שתיים, שלוש, ובארבע בין נקודה, והבת פונה לכיוון ההתקדמות לתחילת הריקוד. בואו נעשה רק את החלק הזה בחיצונית ולך, דרוך, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, פנימה, שתיים, שלוש, פנייה של הבת, נקודה של הבן, כי הוא מתחיל בשמאל, וכל הריקוד אחת, שתיים, סיבוב הבת אל הבת אל הבן, לאט, לאט, צעדת הריקוד וחלק שני. יאללה, מוזיקה, מילנדיטו טנגו, יופי של ריקוד.